שלום לכולם. אנחנו הולכים לבצע עכשיו מדיטציה שתעזור לנו להבין למה אנחנו חווים את מה שאנחנו עוברים בחיים שלנו, שתכניס אותנו לאיזון. אז בואו נעצום את העיניים. ניקח נשימה עמוקה ועוד נשימה עמוקה. נראה בעיני רוחנו כדור אור שמסתובב, עולה ויורד מימין לשמאל, משמאל לימין. כדור משתולל לכל הכיוונים. נביט בכדור, ועצם העובדה שאנחנו מביטים בו תמלא אותנו באור רב. נמשיך להסתכל על הכדור ונראה שגם הכדור מקבל אור גדול יותר, צבעוני יותר. נמשיך להביט בכדור עד שהוא לאט לאט התחיל להתייצב במרכז. ושוב הוא גדל. לפתע נחוש את כל הגוף שלנו מתמלא באור אלוהי. נרגיש כיצד האור מכניס אותנו לאיזון. ונתמקד בכדור שמולנו. זה הזמן לשאול למה בתוכנו.